שלום. ברוך השם, אז אני רציתי שתזכירי לי שוב פעם את ההצעה ש... ההצעה שלי כוללת 150 ג'יגה ו-3,000 דקות, 3,000 אס.אם.אסים ו-20 ו-9.90 למשך שנה. חבילה כזאת עולה בחברות אחרות 35 שקלים לבין 40 שקלים. גם פה היא עולה 50 שקלים, כרי יש לנו הצעת שימור וזה במבצע. וכמה עולה MMS? זה תשלום בנפרד או ש-MMS כלול? אה, ל-MMS משלמים בנפרד על כל הודעה? כן. הבנתי. את אמרת לי עכשיו שזה לשימור לקוחות, המבצע הזה הוא רק לשימור לקוחות או ש... הצעה כזאת, זה לא יכול למצוא אותה במחלקה אחרת, כן, זה הצעת שימור. אני לא יכול נגיד להציע את זה לאנשים אחרים. אם יש לך חברים ותרצה להעביר אותם לפלאפון, אז כן, אתה יכול להעביר את זה, אוקיי? אני יכול להציע לו את ההצעה הזו. בדיוק. מה הוא עושה? הוא מתקשר לפלאפון ואומר שירי אמרה? הוא מתקשר אליי, אתה נותן לו את המספר שלי, מתקשר אליי ומקבל את ההצעה. אבל... כמובן שזה דרכך וזה. הוא צריך לציין שזה דרכי ולפעמים את לא זמינה, אז... לפעמים כן, אני יודעת. ככה זה פשוט. אפשר להגיד לך. אם אני עונה יום אחרי. הבנתי. בסדר, תשמעי, אני עכשיו עדיין בחבילה של גולן טלקום ב-120 ג'יגה לחודש. אני רוצה לראות אם זה יחזיק לי חודש, או שאני עובר את החבילה שלהם, ואז אני מוכרח לעבור אליכם. רגע, עכשיו יש דמי מעבר שעוברים אליכם? לא, אין דמי הצטרפות. יאללה, סים. לגולן יש. ועל הסים צריך לשלם? על הסים 990 חד פעמי, לא צריך להחזיר אותו במידה ואתה עוזב, ותמיד אפשר לחזור לטלפון עם אותו הסים. ואם יש לי כבר סים של חברת פלאפון, אבל אני לא יודע מה המספר שלו, אני יכול להשתמש בו? אפשר, בוודאי. ואז לא צריך לשלם על הסים? ואז לא צריך לשלם על הסים. הבנתי. רק שזה יהיה תואם לטלפון שלך, כאילו שזה לא יהיה מהישנים הגדולים שלא מתפרקים. זה צריך להיות סוג של סים שהוא, יש לו את כל הצורות? זה מתאים, כן, שאתה יודע, שיכול להתאים לטלפון שלך. הבנתי. עכשיו לחתוך אותו, לקחת סיכון, זה קצת בעייתי, וזה יכול להרוס אותו. מה צריך לעשות כדי שתעביר את הסים של הפלאפון שנמצא אצלי, ואז לחסוך את ה-9 שקל? אם יש לך סים, אתה אומר לי את המספר שיש על הסים, אני בודקת שהוא נמצא תחת התיקייה של החדר, אם יש לך סים, אתה אומר לי את המספר שיש על הסים, אני בודקת שהוא נמצא תחת התיקייה שלכם, וזהו, מזהה. מעבירה אותך ישר, תוך 10 דקות אתה חוזר בחזרה לטלפון. ואז את יכולה לעשות לי ניוד של המספר? בדיוק, ואז אני עושה לך ניוד, אתה עובר בחזרה. הבנתי, תשמעי, השיחות איתך נשמעות כל כך פשוטות. את יודעת, הסיבה היחידה שאני נשאר בגולן טלקום זה רק בגלל שהם הראשונים שהציעו את המחירים הזולים האלו. ולמרות הכל, אם אני אראה שאני גולש הרבה ועובר את ה-120 שהם עשויים... בלי קשר לגלוש הרבה, אתה משפר לעצמך את האיכות. האיכות שלהם, לא מצאתי בעיה באיכות שלהם, הם די מהירים והכל בסדר, פשוט מה שאתם מציעים הגנת סייבר וכמות גלישה גדולה יותר. איזה טלפון יש לך? שזה ממש יפה. איזה טלפון יש לך? יש לי פלאפון מקשים, אז מה שאני עושה, אני מחבר את הכרטיסים למחשב דרך... אז 150 בכלל יתאים לך. דרך דונגל כזה, ואז יש לי אינטרנט במחשב. אני שוקל לקנות פלאפון חדש, יש אפשרות להפוך את הפלאפון לנקודה חמה ואז זה יחסוך לי את החיבור USB למחשב. וגם? כן. אז תראי, קודם כל 150 ג'יגה זה יכול להתאים לאנשים שהם רוצים, במקום לשלם גם על פלאפון וגם על אינטרנט, הם יכולים 2-3 אנשים על אותו חשבון. בדיוק.
לכן אני, אפילו אם אני החודש הזה לא יעבור אליכם, אני אדאג שהתחום הזה יתפרסם, כי מגיע לכם. תודה רבה לך, באמת באמת תודה. מה שטוב הוא טוב לכולם, ואני אשמח להיות שותף ולקחת חלק בעניין הזה. תודה. אז תודה לך שירי, ואולי אפילו אני אשלח לך אס-אמס עם קישור לפרסום שאני אעשה לכם. תהיה לכם המשך יום טוב ותודה רבה. תודה, גם לך, ביי ביי. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם מניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון. ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.